שלום, פלוטו. איך אתה מרגיש? האם הראש כואב? והכתפיים? הברכיים? אז מה לא בסדר? שלום לך, מיני. איך את מרגישה? האם הראש כואב? לא. והכתפיים? הברכיים? לא. אז מה לא בסדר? שלום, דונלד. איך אתה מרגיש? האם הראש כואב? לא. והכתפיים? הברכיים? לא. אז מה לא בסדר? זה? פיט? זהו שמי, ולא אחר. בוא אחריי, פיט. דוקטור דייזי תבדוק אותך עכשיו. שלום לך, פיט. איך אתה מרגיש? האם הראש כואב? לא. והכתפיים? לא. הברכיים? שום טעים. אז מה לא בסדר?